שלח לנו כל הזמן הודעות מתוך הממד, שהוא עוד מתופף בתוך הממד. ולאט לאט זה מתחיל להיות קצת יותר מפחיד. הוא כותב שיורים בחוץ, נכנסו לתוך הבית, הוא מפחד ששורפים לו את הבית. עבריין מוכר שכבר עשה כמה פעמים את העוקץ הזה, אמרתי יאללה אז תושיבו אותו בכלא להרבה זמן שלא יצא. בשם אורית סלמן. כי באמת לא כעסנו עליהם ולא חשבנו שזה קרה באופן, בגלל שהם עשו את זה בכוונה. זה טעות, זה טעות אנושית, עם כל הכאב והצער, זו טעות. ויש את זה, שציור שאני מאוד מאוד אוהבת. בעצם ציירה את שני הציורים האלה, ובאמת אין סוף של דברים שקיבלנו בזכות. איך מדברים, ואיך מתנהגים, ואיך זה, אמרתי לו, שניים. שכל יום אני בוחרת אם לראות את הבן שלי בבור או באור. ושאני כל יום בוחרת מחדש, גם היום, כשאני פותחת את העיניים, אם אני רוצה להיות בבור או באור.